היי, אני טל. אני אוהד. אני דניאל וינטר. אני שליאל. אני איזבל. אני נוגה בן עמרם. קוראים לי אורי. נדב רוזנווין. רוני. לי קוראים יובל. אני עופרי. לי קוראים יואב עזרן. דרור. אני תמר לנגר. קוראים לי נוגה פורמן, ואני אוהבת להיות בצופים. זה נראה לי התחביב של כולם. המורה האהוב עליי זה זוהר. שקרנית. וואו, שרון. שאלה ממש קשה, שאלה ממש קשה. לא קשה, שרון. שרון המורה האהוב עליי, אחי. אני הכי אוהב את אלי, המורה למתמטיקה. וואלה, הוא גם מורה פצצה, אחי. אחלה גבר. שרון, המורה להיסטוריה. דנית, אני מתה עליה. דנית, אני אוהבת אותך. אני גם מאוד אוהבת את שרון כהנא. אני כאילו הכי נהנית בשיעור ההיסטוריה. זה שרון כהנא, הוא אסרטיבי, הוא מלמד את החומר כמו שצריך. קובי, המורה לפיזיקה, כי הוא מביא לנו כל מיני שיעורים ממש כיפים, וגם בכללי הוא פשוט דבר ממש נחמד. וגם שרון כהנא, אני חושב שהוא גורם להתעניין בהיסטוריה. גם דנית. גם דנית, נכון. האמת, המורה אהובה עליי זאת המורה לתנ"ך. וואי, כן, גם. מה כן מורה נסע? מזעזע. זה לא מרגיש כאילו שאנחנו מסיימים כיתה י'? כאילו, אנחנו למדנו ואז פתאום שבועיים האחרונים, בום, הפסקנו. זה לא מרגיש אמיתי. לא, אני פשוט לא... אני יודעת שכיתה י' הייתה מאוד מלחיצה, וכיתה י' הכל היה מאוד קל ומאוד נהניתי בלימודים, אז אני לא... זה מרגיש מזעזע לסיים כיתה י', חוץ מהחופש הגדול. לסיים כיתה י' זה מאוד מרגש. שנה ראשונה בתיכון, בשבילי שנה ראשונה בבית ספר חדש, אבל זה גם כיף כזה, להרגיש מסופק שסיימתי שנה ראשונה, אבל היא לא הייתה כזאת קשה. רוצה כבר חופש. היא לא הייתה כזאת קשה כמו שחשבתי. היה קשה. היה קשה, אבל כיף שסיימתי. עכשיו כשזה עבר אז אנחנו מרגישים שזה כאילו היה כזה... נגמר. היה הרבה רגעים שנהניתי, אבל כאילו אהבתי את הטיולים שהיה למרות המלחמה, שהיה כאילו את הטיול השנתי הזה של היום בנחל, והיה מצחיק והיה ממש מגבש עם השכבה, וזה הרגע שהכי כאילו זכור לי השנה. כאילו זה שזה הכיתה חדשה ולהכיר את כולם, אני ממש נהניתי מזה בסדר. להכיר אנשים חדשים. נכון, אני הכי נהניתי מהדבורקין. וואי, הדבורקין היה מטורף. הכי נהניתי דווקא ממש בהתחלה בדבורקין, עם כל הצחוקים והשטויות, וככה הכרת את כולם, והבנת עם מי אתה מתחבר יותר, למי אתה לא תתחבר. נראה לי מהיום בריכה. טוב, אני מצפה מעצמי לא רק... טוב, אני רוצה להוציא את הציונים הכי גבוהים בכל המקצועות. כאילו, יש, כאילו, אוקיי, בפיזיקה אני רוצה 80 פלוס, אבל בשאר המקצועות זה, כי אני יכולה לעשות 90 פלוס. כי אני חושבת שאם מפתחים ציפיות, אז אנחנו בסופו של דבר מתאכזבים, אנחנו באים בלב פתוח, עם ראש פתוח. ציפיות, נכון. כדי שבאמת... יהיה טוב! זה כבר רציני כאילו, י"א זה כבר, באמת, זה כבר ביג דיל. זה כבר ביג דיל. כבר רישיון לחלק, באמת זה כבר וואחד... זה כבר דבר של ילדים גדולים, אנחנו כן, נהיה זהו. בני 16, זה משהו... אשכרה. מה חששות? שיהיה קשה ושלא יהיה לי זמן לעשות דברים אחרים חוץ מלימודים. שאני לא רוצה לרדת ל3 על מתמטיקה, נצטרך להשקיע ככה, אבל יהיה בסדר, יהיה בסדר. לחץ, בעיקר לחץ, שאני לא אצליח לשלב דברים, שאני אקרוס לימודית ונפשית, וזהו. חששות שיהיה יותר מדי קשה בלימודים, שאני לא אצליח כאילו
לעמוד בפער של הלמידה, אני להיכשל בלימודים, אני לא רוצה את זה. החששות שלי זה העומס יותר, לדעת איך לשלב את העומס עם הלימודים והכל. לא להגיש באיחור את העבודות, כי זה פשוט נערם, ובעיקר, אני מרגישה שבמחצית השנייה בעיקר העבודות יהיו יותר קשות, ואז זה יותר מדי. גם לבוא בראש פתוח, להתחבר לאנשים, גם אם אנשים יראו להם פה מוזרים וזה, אז כאילו בסוף באמת מתחברים לכולם, כאילו אני אנשים בכיתה שפשוט שנאתי בדבורקין, בסוף אני התחברתי אליהם ממש, ויש כאלה. וכאילו להשקיע, כי גם אם אומרים שיהיו זה כיתה קלה, עדיין קשה. נכון, כן, כאילו, גם לא לשפוט ישר, תבואו כאילו בגישה של אני באה בשביל כאילו להכיר ולהיפתח ולא להיות, לא לבוא סגור כי אז זה חוסם הרבה אופציות שאחר כך תתבטו שלא. זהו, וכאילו ראש ראשוני זה חשוב, זה משפיע, אבל זה לא כמו שקובע. נכון. היה ראש ראשוני ממש רע והוא השתנה, וגם לא לחשוב שזה ממש עומס, כי כאילו אם יודעים לנצל את הזמן טוב, ולסדר אותו, אז השנה הזאת כלילה. זהו, אז נגיד טיפ גם לדעת לסדר. נזכור את זה בי"ד, בואו, רגע. התכונן הרבה יותר מדי לבגרויות, ולא יהיו לי חיים שיהיו. מי המורה האהוב עליכם ביותר? וואי, זה לא יפה. ולמה? טוב, אפילו עכשיו את מתחילה. אני מתחילה. מי המורה האהוב עליכם? וואו, שרון. שאלה ממש קשה. שקרנית. וואי, אני לא יודעת. לא, רגע! שרון כהנא? שרון. שרון, המורה להיסטוריה, ושרון כהנא. אין לי מורה אהוב, אני לא אוהבת מורים. צופים, כל הכיתה שלנו זו כיתת צופים. איך זה מרגיש לסיים כיתה י'? לא לשכוח תשובה מלאה. אני אתחיל. האמת אוי, זה עצוב. אני ממש בא להסתיים כבר גם את השגיא חופש גדול, לא בא להסתייג י"א, אבל לא עשינו כלום גם ככה כל השנה הזאתי. והאמת שזה ייגמר כבר, וזהו, זה נגמר. רגע, אני חייב לומר שאני לא הייתה כזאת קשה. רוצה כבר חופש. נגמר.